שלום צופים יקרים, כאן אופיר ואלון פרקור, החלק הרביעי של הפרק הזה. החלק השלישי! זה הרביעי אלון. שלישי. רביעי. צודק. סתם. טוב, אז אנחנו ממשיכים מהנקודה שלנו. ואיפה הפתח? ועוד מי שלא הבין, רמון, מי שמצלם זה אלון, ואני אופיר. ואופיר זה שאומר את הדברים. לא מוצא את הבנתם? הפתח. אז אל תתבלבלו לנו. לא מוצא את הפתח. עכשיו אני אטפס לי לסולם. טוב, מי שתעשו, תכתבו לנו בזה איפה הפתח, כי אנחנו לא יודעים, אחרי זה אנחנו נמות. לא יהיה פתח בכלל. בצדדים. חייב לנשום אוויר. היה. היי, אופיר, איך הגעת לשם? לא, הלכתי לנשום אוויר. כן, אבל איך הגעת לשם? לא יודע איך. זה הפתח. איפה זה? אני אבוא להראות לך. תחפש על הקרקע פתח. על הקרקע? מצאתי. בדיוק. ועכשיו תבוא לעשות את זה. מה? עוד אחד? כן, אבל עוד אחד ממש קל. איך אתה יודע איפה זה? לא משנה, מצאתי. לא, זה קל. בוא איתי. איפה אתה? אתה פה? איפה אתה? אני פה, אני לא מצליח להיכנס. כן, אני יודע. יאללה, בוא. ללחוץ על הכפתור, אני לוחץ על הכפתור. יש. זה שחרר את החיות. טוב, יאללה, בוא. שלום. הרבצתי לחזיר. אין צורך באוכל. אז כן, אופיר, אתה בא? כן. אני בסולם בלילה. הופה, הנה באת. יאללה. צריך לקפוץ למים. הופ, מים. פלגים. אוקיי. נחתתי בול במים. גם אני. עכשיו צריך לעלות על הסולם. פה. תיזהר לא ליפול למטה. תיזהר לא ליפול למטה, אני חוזר שוב. כי אם אתה נופל אז אני לא עושה לך טיפי. באמת? סתם. אבל תיזהר באמת. ברור שאני נזהר. נו. מה הנה אותו? אני עולה לקפוץ. תיזהר יאללה, אתה בא? נראה לו כן. טוב, עד לכאן הפרק של היום. סתם. הוא צוחק. לא, כן. היי. איך עוברים את השלב המחורבן הזה? לא, הוא רק לא גזם, זה עושה לי באגים. אין ברירה. לא! כן. היי, די! למה? זה בסדר אבל. אידיוט. ככה.
יש, הצלחתי. סוף סוף. עכשיו, איזה גשם מעצבן. לגים מעצבנים. לא, זה לא לגים. דינה. יש שם סולם, אבל לא נורא. טוב. לגים פה. לגים באו אליי. ואליי לא. אליי כן, אליך לא. וואי, הגשם עושה לי מלא לגים. לגים, הוא יבוא, ולגים. לגים מעצבנים. חבל שמיינקראפט זה לא בעולם האמיתי, אז לא היו לגים. וואי. אלון, תעיף את הגשם מן הדין. ואין לי כוח, יאללה נו. ככה אני לא יכול לעבור, יש לי מלא לגים. אין מה לעשות, הגשם ייפסק כשהוא ייפסק. ייפסק כבר. נו בוא. זה קשה. עדיין לא הגעת לחצי. לא, מה? כן הגעת. יאללה, עכשיו אתה צריך לבוא לפה. הסולם הזה קשה. לא! סוף כל סוף אנחנו מגיעים לפה. טוב, יאללה. יש שם כף, לגים, הלגים עוד יבוא, הלגים. אופיר, למה תקעת אותנו? והשלמת פה חול. כי ככה אנחנו יכולים לצאת, אלון. יאללה, אופיר, אתה בא? שנייה, יש לי מלא לגים, אני לא רוצה. יופי. מלא. וואו. לאן מפה? אוקיי. לגים, הלגים עוד יבוא. איזה לגים? אוקיי, נתקע לי המחשב. אוקיי, אני נפלתי כאן. מה? אני נפלתי. וקרס לי המיינקראפט. באמת? כן. ואתה עדיין בשרת. אז אני עדיין בשרת טוב, אני מוחק את הסרטון הזה. לא קרס לי המיינקראפט. תאמר זה נס משמיים. תאמר אוקיי. זה נס משמיים. וזה נס משמיים. הוא לא מוחק את הסרטון. אני לא מוחק את הסרטון. איפה אתה? נפלתי, אז אני צריך לעשות את זה. אתה בבזלת? עכשיו אני באה בדלת. כן, בזלת. יופי, קפצתי מהבזלת. מה זה שלום? זאת את הגשם הזה. הם קשים. יש לגים בחיים. פוקור. אוקיי, זה די בלתי אפשרי. שיט. מה זה? זה בלתי אפשרי הדבר הזה. אני יודע מה עושים בהם. איך אתה יודע מה עושים? באים ככה, קופצים לפה. איך קפצת? לא יודע. תראו, רק שלא תיפול. רק דיברת. ורק לגים. הלגים עוד יבוא. זה בגלל הגשם, אלון. נעשה בוקר. דינק. וואו.
יש לי מלא לגים. קפצת. הצלחתי. זהו, נמאס לי, אני עושה פה ספאון פוינט. כדי שאם אני אפול, אז נפלתי. שידעתי שזה יקרה. תעשה גם לי לג. טיל. ספאם פוינט. לא רוצה. נו, לא! לא רוצה! זהו, אני ארביץ לך. תרביץ לי. מגיע לך. נו, הולך לא, לכל בבקשה, הסרטונים. די. אז תקשר אותי, כדי לא שאני רוצה! אני מקושר, יש. ספאם פוינט. בכל זה, אתם יודעים, יש מלחמה עם חמאס, אז מטוסי קרב עוברים מעל הראש. גם אתה שמעת על זה? כן. כן, אנחנו גרים מאוד קרוב אחד לשני. אנחנו לא, מאוד... אתה שמעת את המסוק הקרבי אתמול? כן. וואו, היה מעצבן, רואה, אבל הלך, כבר אין רעש. זה כאילו... מה? איך אני פה? אופיר, איזה פשטה שנפלת. יש לי ספאון אוינט. יש לי מה? מה זה? הוא כל הזמן שם פה. טוב, עד לכאן הפרק של היום, יאללה ביי.